נעבור גם לפייסבוק. היו לנו קצת עיכובי מצלמות, אבל פתאום הטכנולוגיה הלכה נגדנו. מה אני אעשה? כן, אני מבטיחה לשיעור הבא, יהיה לי פלאפון חדש. כן. כן, אני עומדת להחליט, אבל מחכה שיצא אייפון 12. עוד לא יצא פה. כן. היי, יעל, בוקר טוב, יופי. מי מבשל איתנו היום את הפאיה ואת הרמן, רמן טבעוני? זה בישול בשלבים היום, חבר'ה. רק לדעת שנקפוץ אליכם במצלמה פנימה. טוב, אתם תכוונו אותי, כי אנחנו כבר באיחור, נתחיל. פטריסיה, את תתחילי, אני מחבר אותנו לפייסבוק בינתיים. בסדר? בסדר גמור. כשאת רוצה להראות מתכונים, תגידי לי ואני אראה את המתכונים. כן, כן. אני מתחילה, קודם כל, יום שישי נפלא לכולנו, וברוכים הבאים. ברוכים הבאים, אתם יודעים שוולנסיה, יחד עם קטלוניה מדברים שפה נוספת שקוראים לה קטלנית, אצלנו נקראת ולנציאנית, אבל היא אותה שפה. אגב, מה ההבדל אבל? כי יש... יש הבדל כמו שמי שמדבר ספרדית בארגנטינה או בצ'ילה. אוקיי. או באורוגוואי. אנחנו בארגנטינה אומרים לנעלי ספורט ספטיג'ס, ספטישס. ספטישס. ובאורוגוואי אומרים צ'אמפיון. אבל אנחנו מדברים אותה שפה, ויש מילים. כאילו, סלנגה. הקטלנים יותר קרובים לצרפת, אז הם למשל אומרים מרסי, אנחנו אומרים תודה אחרת, לא? גרסיס, כמו ספרדית יותר. אבל זה הבדלים. אין הבדלים גדולים. זאת אומרת שאם אני מדבר קטלנית, ובוולנסיה יבינו אותי, ברור. ואם וולנסיאנית בקטלוניה, אז גם יבינו. אוקיי. אז אני אגיד לכם, ברוכים הבאים בוולנציאנית, שזה אומרים בן בינגוץ, בן בינגוץ הוולנציה. ושתידו... בן בינגוץ. בן בינגוץ. אז היום אנחנו דווקא נתחיל מהמזרח הרחוק, נלך ליפן, נתחיל ברמן. אני רציתי להראות לכם היום רק שני מתכונים, כדי שבעיקר אם יש אנשים שמבשלים איתנו, שנלך צעד צעד, כי יש הרבה מרכיבים ולא לבלבל. אז אנחנו נתחיל ברמן, ואז נעבור לפאיה. לפאיה זה המאכל, המאכל של ולנסיה, ומפה התפזר לאכול ספרד. אבל אם אתם רוצים לאכול פאיה אמיתית, רק בוולנסיה. ולא בגלל שאני גרה בוולנסיה, זה ככה. אז בואו נתחיל עם המתכונים האלה של הרמן. הרמן הזה היום הוא טבעוני, ולכן אנחנו נשתמש בטופו, ולטופו אתם יודעים שאין טעם, אז אנחנו ניתן לו את הטעם עם התבלינים. אז אני קודם כל אקח את החתיכת טופו, אתם רואים פה את הטופו, אני קניתי אותו בחתיכה אחת, והולכת לפרוס אותו בחתיכות לא דקיקות, כי זה יישבר בטיגון אחר כך, אבל גם לא עבות מדי. אבל על פי טעם, בסדר? אוקיי, אז הנה, אני פורסת. הייתי שמחה לשמוע אם מישהו חוץ מדן וריקי היו פעם בוולנסיה. אני אשמח מאוד שתבואו. אני יכולה להציע לכם שני דברים חשובים. אני אומר שאתם יכולים לפתוח מיקרופונים, כן? יש לכם את האפשרות הזאת. הנה, אני עכשיו פרסתי, תראה לכם, פרסתי פה. הם רואים את המתכון, אבל גם רואים אותי בקטן, אני חושבת. פורסים פה את הטופו, ואני הולכת עכשיו לשים, לארגן את בתוך את התערובת ש... בתוכו אנחנו נשים את החתיכות טופו, שזה, תסתכלו טוב, שמן סומסום. אני הנחתי את הכל פה, שאתם תוכלו לראות אותו גם. בואו נשים שתי כפות של שמן סומסום קלול.
ושתיים. יש לי פה שתי כפות לימון ששחטתי קודם, כי זה יותר קל. אני חושבת שיודעים לשחות לימון בארץ, דווקא יש להם, לכם דברים מאוד מעניינים שמה, לעשות את זה ידני. שבפעם הבאה אני צריכה להביא פה אין. עכשיו אני אשים שלוש כפות של לוטף סויה, אנחנו קוראים לזה תמרי, גם אצלכם קוראים לזה תמרי? כן, פטריסיה, זה טובה מאוד. יופי, כן, כן. יופי. אז הנה, שמתי את התמרי, שמתי את הלימון, שמתי את זה, אני מסתכלת כדי לא לשכוח, הם שישה דברים, אמנם הם מונחים לי פה. אני פשוט קיצצתי את השום, שלוש שיני שום, ואנחנו נוסיף עכשיו אגבה, בסדר? אגבה זה קו, אגבה, שזה נותן את, את המתיקות, ולבסוף אני באה לדבר הנפלא הזה שנקרא מכונת סלט מאסטר, אין דבר שאני יכולה לעשות בלעדם, בלעדיה, בלעדיה מכונה. תסלחו לי על העברית, שנה שאני לא מבקרת בארץ. כבר שנה עברה. פטריסיה, אומרים שהשמן, שמן סומסום ורוטב סויה. אז אברהם, הכוונה היא למה שכתוב במתכון רוטב סויה, אז זה הסויה. זה את אמרתי. אני פשוט אנסה להוציא את המיץ של הג'ינג'ר, מה שאני מגרדת בקונוס מספר אחד זה הג'ינג'ר, ואם אתם עושים את זה יחד איתי, אתם תרגישו שיש רוטב. אז מה אני עושה? אני לא שמה, רק פשוט לוחץ, אתם רואים איך יוצא המיץ של ה... רק את המיץ אנחנו צריכים, של הג'ינג'ר. במקרה הזה, במרק אנחנו נשים פרוסות של ג'ינג'ר. איזה ריח טוב. היום דן, איזה מצחיק. הנה, פטריסיה, את רואה כזה. תמרי, בדיוק. מצוין. אני, איך אני מתגעגעת ל... ניצת הדובדבן באפולה שם השנים. ריקי אומרת, חשבת שהתגעגעת לתמרי, תמרי שלנו. זה אני מתגעגעת בכלל באופן קבוע. אני רוצה להגיד לכם לכולם, אבל מי שמשגעת אותי, אבל משגעת אותי עם מה שהיא כותבת לי, זאת יאלי. יאלי, כן. לא. תראו, אני עכשיו, תכף אני אראה לכם במצלמה, אני לא פה. אני פשוט שמה בתוך הרוטב, אתם יודעים מה, אני רוצה שתראו, אני אקח כלי זכוכית שתוכלו לראות. כי זה היופי של לעשות מתכון בשקט ולא בלחץ של כמה מתכונים. פה, כדי שיקבל את הטעם, ואנחנו ניתן לזה לפחות חצי שעה כדי שיקח את הטעם. אם יותר, אז לא נורא. כי את זה אנחנו מוסיפים במרק בסוף. פטריסיה, אני רגע בודק מי מבשל איתנו היום. נאבה, את עושה איתנו את המתכון? נאבה, את נובה, במקרה עושה איתנו טובה גולדשטיין? פשוט אני מנסה לנחת מהתמונות. אני מבשלת את שניהם. יופי, מעולה. כן, פטרי. אוקיי. אז מה שאני כן רוצה להגיד לכם, שזה מרק, שהיום אנחנו עושים אותו טבעוני, אני רציתי לתת אופציה גם לאוכלי בשר, וגם לווגנים, או טבעונים, או צמחונים. לוס וגנוס. לוס וגנוס. כן. או לוס וטריאנוס. עכשיו, זה אנחנו נותנים לו להשרות במיץ ושמים אותו בצד. ברשותכם, אני רק אנקה את השולחן. בשיעור הבא אני אקבל אתכם במשרד שלי. היום לא יתאפשר כי אני לא נמצאת באזור, אבל לא משנה, צלמסטר איתי בכל מקום. זה ללא ספק. יום.
אז עכשיו אני עוברת לסיר, אני כמובן... רק שמתי רגע, שאלו למה אין אופן הכנה, אז בהמשך של המתכון יש אופן הכנה. אתם קיבלתם את המצרכים, והיום בבוקר גם אופן ההכנה נשלח. אוקיי. אז אני רוצה לשאול, רוצה להתנצל שאני כל הזמן חוזרת על החשמלית הגבוהה, אבל אני כל כך אוהבת, אבל תבינו שהמתכון הזה אפשר לעשות אותו בחמישה קוואט של, או חמישה ליטר. בחמישה ליטר, כן. בחמישה ליטר או בשבעה ליטר למי שיש. רגע שאמרו לי לדבר מול המצלמה ולא עם הגב, אז אני מדברת. דן, אני מדברת בכל מצב. אני יודע, בגלל זה ככה אמרתי לך, תדעו במיקרופון. אז מה רציתי להגיד? שאני משתמשת מאוד בחשמלית, כי זה נותן לי אופציה לכוון מאוד את הטמפרטורה לטיגון. עכשיו, מה אני הולכת לטגן פה? מה אנחנו הולכים לחתוך? זה הבצל והשום. אני לא אשתמש באותו קולוס, כי הבצל צריך להיות טיפונת יותר גדול. ורציתי להגיד לכם שהחשמלית כבר אני מחממת אותו, בסדר? כשאתה מראה את המתכון, גם שומעים אותי, דן? שומעים. לא, שומעים. אוקיי, בסדר גמור. אני רק באתי לקחת צלחת. כדי לחתוך. אני אקח את הקונוס 2 בשביל השום, ואני מביאה את כל המצרכים של המרק פה מולכם, בסדר? כבר יש, זה אני אחתן כי תכף אני אראה לכם מה זה. אז בקול 2 אני הולכת, לא עשה, אני כבר פרסתי בעסקים, לא שמתי לב. את השום כבר פרסתי, אז אני הולכת על לפרוס את הבצל ולחתוך את הבצל ולחתוך את הגזר. את הבצל אני אחתוך בקונוס 4, כי אני רוצה חתיכות גדולות של הבצל. אני אעשה לבצל גם איזה חתך באמצע. פטריסיה, אני יכול רגע השנייה לעשות סדר קצת, כי זה טיפה מבולגן, טיפה. הכנו קודם את הטופו בתערובת שלו והשרנו, נכון? עכשיו אנחנו מכינים את המרכיבים למרק. אמרנו ש... למרק, כי הטופו נתגן אותו לסוף. מצוין. ובגלל זה אני אומרת שיש 3 שלבים. אנחנו עושים את הטופו כי הקדמנו, כי אנחנו צריכים אותו שיספוג מהתערובת שהכנו. כרגע הולכים להכין את המרק, בסדר? אז במרק אנחנו מתחילים בטיגון קודם. מחממים אותו ב-160. אוקיי. בסדר? שזה חום בינוני. הוא חם, כי אני הולכת לשים עכשיו לטיגון את השום החתוך ואת הבצל שאני הולכת לחתוך. בסדר? מי שלא מכיר את מכונת הסלד מאסטר, זה בעצם הקוצץ והחבר הכי טוב שלנו במטבח. שאפשר לקצוץ איתו דברים בשניות, וחוסך המון זמן. כן, גם ברור. לא רק חוסך זמן, גם החיתוך הוא מדויק. בסדר? שזה חשוב. אז הנה, אני פרסתי את הבצל, הבצל הוא דק, וכמו שכתוב במתכון, הוא כמו חצי ירח, בגלל זה לבצל הארוך, עשיתי איזה חתך באמצע, ויוצא את החצי הריח. ועכשיו אני הולכת לשים אותו לטיגון, ולפני כן אני רוצה להראות לכם שזה גם חם, אבל אין בו טיפת שמן. אמנם המתכון המקורי אומר לשים שמן לטיגון. בסלד מאסטר אנחנו לא צריכים. אם אתם מבשרים בסיר רגיל, נא להציג. שמים את הבצל ואת השום
שישה שיני שום חתוכים. אני בגלל שכבר קיצצתי לרוטב שישרנו בו את הטופו, כבר קיצצתי. בסדר? ואנחנו כמובן משאירים את זה טיפונת פתוח, אפשר לסגור לכמה דקות, זה למדתי מכם בארץ, מרוני. אתה זוכר את רוני? רוני נחמד, כן, בטח, גם את רוני. כן, מרוני נחמד, וטליה, יופי. ואז מוציא את המיץ שלו, ואנחנו נתגן את זה במיץ של עצמו, של הבצל. בסדר גמור. בואו עכשיו לפרוס את המקלות. אם אני צריכה לחתוך במקלות את הגזר, זה לפעמים טיפה... בארץ אנחנו קוראים לזה ג'וליאנים, פטריסיה. איך קוראים לזה? ג'וליאנים. אה, כן, וחוליאנה, קלרו. נכון. ומקלות. זה קונוס מספר 2, פטריסיה? לא, זה קונוס מספר 3. מספר 2, זה היה בשביל השום, אבל מכיוון שהשום כבר חטפתי, אז אני לא עשיתי את זה מולכם. בסדר? יופי. עכשיו אני פותחת, בסדר? הגזר, אני ממתינה עם הגזר, כי אני צריכה קודם לתגן את הבצל לפחות איזה 10 דקות. תקשיבו, זה פשוט מדהים הכלים של סלד מאסטר. אין פה שום דבר לא נדבק, לא, אין בו שמן, תראו כמה מוצלח זה האופציה, כי לא תמיד אנחנו יודעים כיצד להשתמש בשמן בטמפרטורה הנכונה, ובכלים הרגילים אין אפשרות כזאת. כי איך אני יודעת באיזה טמפרטורה אני צריכה לתגן כדי לא להרוס את השמן הטוב שקנינו אותו, שהכינו אותו בקור, לא בחום, ואנחנו מביאים את זה למחבת רגיל בבית, או לסיר רגיל, והטמפרטורה היא 200-300, וזה הפך להיות שמן ראוי שסותם עורקים. אמנם היום רק שומעים קורונה, קורונה, וכל האנשים רק חולים או מקורונה או מתים מקורונה, אני חושבת שעדיין הממדים של בעיות קרדיולוגיות הן מאוד מאוד חשובות, ומאוד לקחת את זה ממש בחשבון. וגם זה משפיע בכלל על סכרת, על עודף שומנים, עודף משקל. אז יופי, תראו, זה, אני אתן לו עוד כמה דקות, ואנחנו אז כן נוסיף בינתיים, בזמן שאנחנו מחכים. עד עכשיו זה ברור? או שזה מבולבל? לא, זה מצוין, פטריסיה, זה ברור מאוד עכשיו. אני פרסתי את הגזר ואני מניחה אותו בצד, ופה אני רוצה לדבר על פטריה שנקראת שיטאקה. השיטאקה הוא סוג של פטריות, שזה בא אלינו מרחוק, אנחנו התחלנו מרחוק, אני מתכוונת מיפן, מסין. אפרופו, המרק רמן, אמנם אנחנו מכירים אותו כיפני, מקורו הוא סין, הוא לא יפני. רק שבסוף המאה ה-19, תחילת ה-20, התחילו לאגור סינים לקראת יפן והביאו איתם את המתכון. היום המרק הזה מוכרים בכל מקום, הנה, עכשיו, תכף אני אספר לכם עוד על המרק הזה. זה מתחיל להיות טיפונת שחור, אז אני כן הולכת להוסיף עכשיו את הגזר. הג'ינג'ר, שזה כ3 סנטימטר של השורש של הג'ינג'ר, חתוך וחתיכות דק ב... לסכין, כמובן, אוקיי? ואני אוסיף כבר, כדי שלא ידבק לנו, טיפת מים מה2 ליטר שאני צריכה להוסיף, ואני אתייחס טיפונת
על השיטאקה. לא יודעת אם נהוג או שאתם נוהגים להשתמש בפטריה הזאת, או בכלל בפטריות. בספרד אנחנו, יש פטריות משלנו שצומחות אצלנו באופן חופשי, ואנשים יוצאים לטבע ואוספים ושומרים בבית, אחר כך אראה לכם חלק מהם. השיטה כפשוט בא יבש בדרך כלל, קשה להשיג אותו טרי, סליחה, הולכת להביא את קרש חיתוך, ואת המים האלה אני לא זורקת. איפה שהשרקתי את המהלך 15 דקות, לקח אולי קצת יותר, כי אני השרקתי אותו לפני שהתחלנו את השידור, ואני הולכת לחתוך אותו בחתיכות, בלמינציה. יופי. זה נותן טעם מיוחד לאוכל, גם מרקם מיוחד כמובן. יופי. באים בדרך כלל בחבילה אצלנו איזה 7-8, זה מספיק חבילה אחת. ואנחנו את המים האלה גם נוסיף למרק. סיפרתי לכם שהמרק הזה היום ביפן, אני לא הייתי אף פעם ביפן, קוראת על יפן, אבל יש לי בן דווקא שמאוד מכור על יפן, לומד יפנית, והיה כאן פעם או פעמיים שם, והוא מספר לי שיש את המרק עצמו, זה מרק עקריות, מרק נודל. אז הוא מוכרים אותו בכל מסעדה, גם יקרה וגם זולה. כלומר, יש מהכל, אפילו גם במכונה. אפשר היום לגשת למכונה ולקבל, כמו שמוציאים קפה, מוציאים מרק רמל. אז אני הולכת עכשיו להוסיף את שיטאקה, פרוך, ואת המי שיטאקה גם, נותן טעם מיוחד. בסדר? ורוצה להתייחס עכשיו למשהו נוסף, שמופיע מאוד ב... אני אוסיף את כל המים, רגע, ברשותכם, כל השני ליטר, אני מדדתי פה את השני ליטר, בכלי הזה, ואני הולכת לחסות תכף, אני רוצה להתייחס למשהו שנקרא עצה קומבו. מכירים את הקומבו? עצות בכלל זה צומחים כמובן בים. קומבו זו אחת העצות שאני הכי משתמשת בכל ה... אני מוסיפה, כמו שהיינו מוסיפים עלי דפנה תמיד, אז אני מוסיפה עצות כי יש בהם המון מינרלים. יש את המגנסיום שאנחנו מאוד צריכים, כי בריחת המגנסיום היום מאוד מחברים את זה להתגברות של מחלות קשורות לנאורולוגיה, כמו המחלה הידועה של חוסר זיכרון, ומחלות מהסוג הזה שאנחנו רוצים לא למנוע אותם, אז אנחנו כמובן את החומרים מן הטבע, אבל גם להוסיף דברים שגם מוסיפים טעם וגם מוסיפים לאושר בעין, לאוכל, שיביאו לנו אושר בעין. אז זה הקומבו, בסדר? ואני אשים אותו פה, וכמובן מלח, מלח ים, מלח הימלאיה, המלח שאתם יודעים להשתמש, אנחנו נוסיף. דן, אתה יכול להראות שוב את המתכון ונבדוק. על איזה חלק את רוצה? החלק של המרק. הנה, אני מראה. אז אלה היו, אלה היו המצרכים, נכון? כל מה שפה. ונוסיף להגשה, ניגש אחר כך, והנה הנה אופן ההכנה בעצם. אוקיי,
ואת האופן החנה. אוקיי, אז עכשיו המרק אני אתן לו, הוא צריך להגיע להרתחה. אפשר לחזור למצרכים, זה היה נורא מהר. כן, נכון, כי כבר הראיתי אותם קודם, אבל אין בעיה, בסדר. הנה המצרכים, למרק. אני למרק אקור... אני חוזר, הבצל, השום, הגזר, השיטקה, מה עוד עושבנו? והקומבו. זה במתכון הזה. אתם יכולים, אם זה היה, נגיד, אם רוצים אותו עם בשר, כמובן יש בשר בתוכו. אם רוצים אותו עם דגים, אז יש דג בתוכו. בסדר? אז אנחנו עשינו אותו היום טבעוני, אז כמובן אין שום דבר מאחר. והג'ינג'ר. הג'ינג'ר הוא מאוד משמעותי לטעם. ועכשיו חסר לנו להוסיף את התמרי. בגלל זה אני רק שמה קצת מלח, והתמרי יוסיף, אפרופו, אפשר לשים תמרי, ואפשר לשים את המיסו. אתם יודעים מה זה המיסו? אני לא יודעת אם בארץ קוראים לזה גם מיסו. מיסו זה הפרמנטציה של הסויה, וזה כמו מין משחה, קוראים אותו בצמצמת, ואז אותו לא מבשלים, אותו שמגישים בצלחת את המרק, לוקחים כפית של מיסו וממיסים אותו מחוץ לאש. ועל זה מוסיפים את הטופינג, שזה הטופו, אנחנו נוסיף היום תכף בצל ירוק, נוסיף גם פטריה אחרת, נוסיף גם ברוקולי, כתוב אצלכם. אני הולכת מהר, אני חוזרת. אני עובר על אופן ההכנה פה עוד פעם, הכל נמצא אצלכם במייל להיום בבוקר, בסדר? כן, מה שמדאיג אותי יותר זה האנשים שמבשלים איתנו, אם אני עומדת בקצב שלהם. בוא נראה, בוא נשאל. יש לנו את נבא וחיים ו... איפה נעלמתם לי? נבא, את יכולה לפתוח את המיקרופון. כן, אני בסדר, המרק מתבשל. מעולה. מצוין. בקצב? אז עכשיו... את יודעת שאת האצות קומבו קשה מאוד להשיג. אני הלכתי הרבה חנויות עד שמצאתי את השקית האחרונה של האצות קומבו. כן, נבא, להרבה מהלקוחות שלנו שפנו אלינו, לא ידעו איפה להשיג את זה, נכון? ידעתי איפה... דן, יש לנו עסק חדש, נביא קומבו לארץ. נביא קומבו לארץ, אה? בטח. כן, אני אצלי זה... יש כל מיני... לדוגמה, מעבר לזה, בטוח יש לכם כי ידוע, מורינגה יש לכם, נכון? לא במרק הזה, לא להתבלבל. אני אומרת שאני משתמשת, יש הרבה מהתחום, מהאצות כמו הספידולינה והמורינגה שאני משתמשת, מורינגה זה לא אצה, אבל יש כל מיני אצות. נבא, אצות אחרות כן משיגים? נבא, את שומעת? רגע, קניתי את האצות ווקמה. ווקמה? ווקמה? זה ווקמה, ווקמה. כן, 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 אם לא משיגים, זה שני המפורסמים. יש אחר כך... תיגר תמיד פה. כן, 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 את יכולה להשתמש בזה, נבא. הנה, נבא, אני מראה אותך בתמונה גדולה, תראי את זה למצלמה. כן, הוואקמה. זה כאן את המיסו, ואת זה. כן. באיזה חנות קנית את זה, נבא? רגע, תני לי לראות. רגע, יש פה. נבא, הופעה לנו. סטוק מרקט, בעוד אתם רוצים להגיד לי שבחנויות מרקט יש את כל הסוגים של הפטריות ו... יופי. לא שמענו את זה, המיקרופון, התמונה הוקפאה קצת, אבל בסדר. אוקיי. מורינגה יש אצלנו בשפע.
בשפע, אני יודעת, אני יודעת, פעלו אליי מהארץ בזמנו להפיץ את זה, או רצו להביא מהארץ לספרד, אז אמרתי שיש, אפילו יש לי עץ מורינגה בבית, שעוד לא, לא צמח כמו באפריקה, אבל הוא יצמח. אז זהו, אני מנסה, עוד דבר. אוקיי, חבר'ה, אז אנחנו... בינתיים, מכיוון שהמרק צריך להתבשל, אני רוצה להסביר לכם באיזה מצב אנחנו כרגע. השתמשנו בכלי של 5 ליטר, יכול להיות על האש או החשמלית, הגבוהה. אפשר, עכשיו אנחנו נשתמש בשביל הנודלס, עכשיו לא, לקראת הסוף, כי הנודלס מאורז, הם פשוט מתבשלים בשנייה. אז אנחנו כמובן נעשה בסוף, אני אשתמש... בכלי הזה, שאני מאוהבת בו גם, כי זה 3 ליטר מידה לשלושה אנשים מצוין, ובדרך כלל אני לומדת להתבשל בגודל הזה, כי שאני לבד, או עוד אחד או שניים בבית, זה הגודל. והמסננת היום לא נשתמש בה, אבל אולי נצטרך לסנן דברים, אז זה יעזור. נשים אותה פה. יש שאלה מהקהל לגבי השמן סומסום שכתוב במרשם במתכון שאנחנו מתגנים אותו בחום של 100 מעלות אז או שמתגנים ללא שמן לא הבנו פה משהו זה שתי האופציות השמן אני שמן זרעים זה כבר סיפור בפני עצמו מדוע אני לא שמתי אותו במתכון אומנם במתכון המקורי מופיע. קודם כל, כי הסיר לא מבקש את זה. כלומר, אני יכולה לתגן בסלט מאסטר את הירקות שלי ואת הבשרים ללא שמן. אז זה פלוס. למה פלוס? כי שמן שהוא מזרעים הוא רווי ב-100 מעלות. ומדוע לא הכנסתי אותו פה? כי אני תיגנתי על 160. כלומר, אם אני שמה אותו של שמן מעולה, קנוי, סליחה שהוא עם המחיר, לא הכוונה, אבל השמן הזה אני קונה בחנויות טבע, כמו שנבה הלכה בדאגה, אז אני גם נכנסת, אני קונה בדרך כלל אורגני ובחנויות טבע, אז אני מעדיפה לשים אותו לקראת הסוף. למה? כי אני שמה אותו והוא לא התבשל, הוא לא הגיע לטמפרטורה גבוהה, הוא לא הפך לרבוי. אילו הייתי צריכה לתגן, הייתי בוחרת יותר בשמן זית, כמו שנתגן אחר כך בשמן זית את הטופו. מדוע? כי שמן זית הוא לא מזרעים, הוא עשוי מפרי, שאותו ניתן לחמם עד 165 מעלות, בלי שיהפוך להיות רמוד. אז הוא עמיד יותר. והשמן עמיד עוד יותר, אבל אני לא צריכה אותו היום, כי הוא נותן טעם, זה, או יותר טעם, לא לעניין עכשיו, זה שמן קוקוס. שמן קוקוס, אנחנו יכולים לתגן ב-180 מעלות, והוא עדיין יישמר זך. מקווה שהסברתי, אז לכן אני לא שמתי. מי שמבשל איתנו, או שאחר כך ירצה לעשות את המתכון, ואין לו את הכלים של סלט מאסטר, הוא כן צריך לשים את השמן. בסדר? זה, אני רוצה להגיד לכם שאף פעם שאני מדברת על סלט מאסטר, אני מדברת בתור אשת מחיות. אני מדברת מהלב ומהשינויים שעשיתי בחיים. אני חושבת שחלק מכם יודעים וחלק לא, אבל אני חליתי בסרטן לפני 14 שנה, ואז התחיל אצלי שינוי איתי. לא שיניתי את אורך חיי מיום למחרת, אבל התחלתי לשים דגש לכל מיני דברים שמובילים לאדם לחוסר איזון, שזה בין להיות בריא ולהיות חולה. אז אני יודעת שאני לא מניחה את הבריאות שלי, כמובן שאני שמחה שיש בתי חולים ורופאים וכולי,
שאנחנו נזדקק, אבל האחריות על הבריאות שלי היא שלי, ורק שלי. ושיש לי ילדים קטנים, אז כמובן גם שלי ושל המשפחה. אבל לי יש מין התחייבות אישית לשמור על הבריאות שלי עד 120, ולא להביא בעיות לילדים ולקלות. אז... אבל את יודעת שבשר לא טוב לסרטן? שבשר, אני לא אוכלת בשר. מי זאת? מי זאת? את בדרך הנכונה. איך קוראים לך? שרה. שרה? כן, הרבה אנשים נרפאו כשהלכו לכיוון הטבעונות, כי לבשר יש חומצה, והוא לא טוב. והסרטן... לב מתוק, אז עדיף להוריד את המתוק. נכון. את צודקת ב-100% שרה, אבל אני לא רוצה לפגוע בסנטימנטים של אף אחד. אני הפסקתי לאכול בשר במהלך 14 שנים האלה, לא יודעת בדיוק, אבל אפילו לא נמשכת לזה. זה כאילו לא מפריע לי שלא קיים בחיי, וגם לא עושה מזה עניין. אם אני, אתם תראו, היום אני עושה פאליה עם עוף, ושאני נפגשת כי ימי ראשון אצלנו עושים פאליות, כמו שבארגנטינה עושים אסאדו, בארץ לא יודעת מה עושים בשבת, יש הרבה אוכל בשבת בארץ. אבל זהו, שאני אוכלת את הירקות ואת האורז, לא אוכלת את הבשר, אבל לא עושה את זה מזה עניין שהבשר היה בתוך. כי אחרת מבחינת חברתית זה נורא קשה פה להסתדר. וגם אם זה החטא היחיד במהלך השבוע, גם זה לא נורא. אבל אני לא אוכלת בשר ואת צודקת. בנוסף לחומציות, כי זה בהחלט לא דיאטה בסיסי, ההפך של חומציות אצלנו זה, אומרים אחרת, איך אומרים בסיסית, לא? בסיסיות, כן, בסיסיות, אלקליים, בסיסיות. כלל, סי, אלקלינו אומרים אצלנו. זה, כשבן אדם בא אליי וספרתי, אליי מגיעים כמו לכותל. שרה, מה רצית להראות לנו? רציתי להראות לכם מלא של מורינגה שעכשיו אני מכניסה לסלט, ובעלי הביא לי מהגינה. אין, איזה יופי. כל הכבוד. שרה יקרה, כל מה שחסר לך זה רק הכלים שלנו, ואת מושלמת, מושלמת. איפה את גרה, שרה? לא רחוק מאיתנו. בגיל שלי כבר לא כדאי לי להשקיע. את רואה, שרה, אין כמו הכלים של סלט מאסטר. לא, צריך להשקיע בעצמנו, לא משנה במה, כל אחד מחליט במה, אבל אנחנו בשום פנים באופן. לא נשקיע בעצמנו. אני בגיל הזה לומדת באוניברסיטה, אז אני איך לא משקיע? בטח שמשקיעים. טוב, אני לא נראית 80, רק 80, אבל עוד לא הגעתי גם. עכשיו תקשיבו, אנחנו עוברים לפאליה, לחשמלית הנמוכה. אני אעשה תכף החלפה. פטריסיה, אני רוצה טיפה איזה מילה לגבי הפאיה, מאיפה היא באה, כאילו מה, איך זה נוצר כל כך מזוהה עם ולנסיה, ולמה דווקא אורז? אוקיי, אז אני, שנייה שאני עם הגב, דקה אני מדברת. אין, כל הכבוד, תלמידה חרוצה. אוקיי. בינתיים רק אני... יש עוד מישהו שעושה איתנו את הפאיה? תסמנו לי רק, שנדע מדי פעם לקפוץ. נבא עושה. נבא עוד מעט לקפוץ אליי, לראות את הסירים. מעולה. אני אשים את הפאיה, נבא, תשימי. את העוף ראשון. עוף ראשון. את השווית. תראו, אני אדבר על השווית שלנו, כי זה פשוט מדהים. חבר'ה, אם לא הייתם בוולנסיה, תשקיעו בכם, תבואו. כי זה פשוט מהממת. אני לא מדברת רק על העיר, אני מדברת על כל הפרובינציה. חבל על הזמן. פטריסיה, בזמן שאנחנו גרנו לידכם בוולנסיה, בשלוש שנים שריקי ואני גרנו שם, באמת ראינו עיר, אגב, היא שונה מברצלונה וממדריד,
קודם כל בחמימות של האנשים עצמם. זה דבר אחד. דבר שני, היה המון מה לראות. זאת עיר שבאמת יש הרבה דברים לראות שם. גם בחלק העתיק וגם בחלק היפה. עכשיו, פטריסיה, תני לי לעשות לך קצת קידום מחירות, כי את על הדרך כל כך אוהבת את העיר, שאת אפילו עשית הדרכות שם. אבל מבחינת איפה כדאי להיות ואיפה כדאי לראות, מה היית ממליצה? אז ככה. תכף אני אדבר על הסדר, כי זה בדיוק הסדר שאנחנו עושים את הפאליה, בסדר? זה הפאליה הוולנציאנית הרגילה. אם את רוצה קודם לעשות על הפאליה, אין לי בעיה, אני לא רוצה להפריע לך בסדר. לא, כי בינתיים זה צריך להתחמם, אז אפשר לדבר. אז אני רוצה לספר לכם, קודם כל, זה היה מקרי שהגענו לוולנציה, כי אנחנו היינו מיועדים להגיע למדריד, ושבעלי המנוח היה צריך להביא כבר את המשפחה, הוא היה עובד במדריד, החברה אמרה לו, לא, אתה עובר לוולנציה. וזה היה בהתחלה שוק, כי כל החברים היקרים היו במדריד, אבל אנחנו נחתנו בוולנציה, והתחלנו להכיר את העיר, העיר המספר 3 בגודלה במדינה, עיר לא המונית מדי, אבל עם תרבות חבל על הזמן. בכלל, כל ספרד יש להם, אתם יודעים, מהכל. אתם יודעים שיש מנהג בברצלונה, בוולנסיה, לעשות את השבת. אנשים נוצרים מדברים על שביום שישי מנקים את הבית. אז אתם יודעים מאיפה זה בא המנהג הזה. אז פה חיו הרבה תרבויות, וזה כל אחת השאירה את החותמת. כמובן שהיו ערבים, לוס מורוס, תקופה ארוכה מאוד, 500 שנה, ובוולנסיה חזרה כאילו להיות חלק מהספרדים, מהמלכות ספרד, שבאו מארגון וכבשו אותה בחזרה. זה סיפור בפני עצמו שאנחנו מספרים בכותלי העיר העתיקה. וולנסיה, למה אני כל כך אוהבת אותה? כשאני באה למדריד, אני מאוהבת במדריד אותה. וכשאני באה לברצלונה, אני חושבת שהיא מדהימה, היא מדהימה. אבל וולנסיה, יש לה את היופי, קודם כל, של איכות חיים. כשאני מדברת על איכות חיים, בעיקר בגילי, אני גרה בפרברים, לא גרה בתוך העיר, שאני רוצה ביום ראשון, שזה היום השבתון שלנו, לקפוץ עם הנכדים שלי לסרט או לתיאטרון, אני תוך 20 דקות אצלם בבית, ואנחנו גרים, הם גרים יותר קרוב לים, אני יותר במערב, 20 דקות אני אצלם בבית, הם עולים לאוטו, אנחנו עושים עוד 10 דקות, אנחנו בעיר, חנינו תוך פחות משעה שיצאתי מהבית אחרי ארוחת בוקר נהדרת, אני יושבת איתם עם כל הקהל, מרוחקים עכשיו אחד מהשני בגלל הקורונה, אבל זה בעיניי איכות חיים. לא שאני צריכה להיות בפקקים, אתם יודעים, אוכלוסייה בוולנסיה, בעיר עצמה, 1,000,000 אנשים. אוכלוסייה במדריד, 6,000,000. אוכלוסייה בברצלונה, 5,000,000. זה המון. אז אני חושבת שברצלונה זה 3 בעיר עצמה ו3,000,000. זה בצד אחד. מצד שני, יש הרבה מה ללמוד בתרבות. אני לומדת באופן מאוד יסודי, בספרות, בכל זה של השפה הוולנציאנית. וזה מוציא אותי לטיולים, מוציא אותי להקים יישובים שבכלל לא הכרתי ולא ידעתי עליהם. למה להדריך תיירים מתוך געגוע? אני מאוד מתגעגעת לארץ, לישראלים, למנטליות, לכל. אני ישראלית בנשמה, ואני רק שומעת עברית, ואני מתחברת צ'יק צ'אק. אפילו שבן אדם מדברים, אני עוצרת, שואלת מאיפה הם, מה הם צריכים. פטריסיה, אני מה זה מתחבר לזה? בשנתיים שכמעט ולא שמענו עברית, ופתאום בנמל תעופה בברצלונה, שומעים פתאום עברית נעצרים, וואי, איזה כיף לשמוע עברית פתאום. זה משהו. לגמרי. זה לא יודעת איפה, פשוט בארץ רבים אחד עם השני, אבל בחול כולנו... מתגעגעים. כולנו עם אחד.
אז לכן כואב לי שאני שומעת או קוראת או באה לארץ ויש ש... אני מבינה שצריך להיות, אבל שיש דעות שונות, אבל הכל. אפילו הייתי שנה שעברה בברלין, ותוך זה אני פוגשת הקלטה של סרט ישראלי באיזה מרחב גדול של פלאס אלכסנדר, והצטלמנו עם ה... אני לא זוכרת איך קודם לה, עם השחקנית הנמוכה, נמוכת פיקה. זה היה... אני מזכר איך קראו לה... היא הופכת, היא עושה אישה דתייה, לא עושית, בסדרה. לנטפליקס, סדרה ונטפליקס. המורדת. כן, כן. שירה הס, זה דומה לה בשם של הבת שלי. איך קוראים לה? שירה הס. כן, כן, שיר. והיא שירה הס. יש לנו תמונות, אנחנו פשוט עמדנו מול המורה והמדריך דרך, והוא מסביר, ואני פונה ומסתכלת, אני רואה אישה לבושה שונה מכל ה... ורואה מצלמות, אמרתי לבת דודה שלי, אני אומרת, בואי, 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 יש משהו מעניין. אז התחלנו לשאול, אף אחד לא דיבר עברית, אני דיברו, אבל היא כמובן דיברה עברית. אז יופי, ככה קוריוזים שקוראים בחיים. אז בינתיים אני חוזרת לפאליה, אני תכף אספר לכם בזמן הבישול למה פאליה זה האוכל, האוכל של ולנסיה, ואיך זה יצא. קודם כל אני אגלה שוולנסיה זה מקור האורז של המדינה, של ספרד. יש לנו על יד הים התיכון אגם ענק שקוראים לו אלאל בופרה, שהוא דרום המהיר, ולנסיה לכיוון בנידורם, לכיוון אליקנטה. אנחנו, כל החוף שלנו, שהוא מהמם, נקרא החוף הלבן, ויש שם את, את האגם הזה, מתוק, מי מתוקים. ובין הים, מי המתוקים האלה, צומח האורז. אפשר לבקר, אפשר לעשות טיולים, גם בתוך האגם, כמובן, הכל מעוקל, וגם ללכת למוזיאון האורז, או לראות כיצד, כיצד לא מייצרים את האורז, אבל שכבר כתפו אותו, ביישו אותו, איך מפרידים אותו מהשיבולת. נורא מעניין. מאוד מתאים, מאוד מתאים לישראלים, כי גם פה בארץ אוכלים הרבה אורז. זה נכון, נכון. לי היה בכלל... אני לא רציתי לאכול אורז הרבה שנים. זה אני אספר לכם אחר כך מה קרה לי. הוא גם מיוצאת קיבוץ. בקיבוץ לא היה טעים האורז. היה אורז אחד גדול. כדור אורז. הכל דבוק. אז לא אהבתי. בסדר, אז ככה. אני חיממתי ב-160 מעלות. החום, כמובן הפאליה, אחר כך אם תרצו, אני אנסה לעשות לכם סיור. אבל אם פה אומרים לי שהמרק רותח, והוא באמת רותח, רואים? אז הצ'ופצ'יק גם אומר לנו, מצקצק, אני מורידה אותו אחרי שרתח ל-80 מעלות, ואז אני שקטה. שלא מאבדת מהערכים התונתיים שלו. זה עוד אחד מהדברים, שרה, שזה חשוב, כי את מעריכה אוכל, את מעריכה חיים. אז זה אחד מהדברים לשמור על הערכים התונתיים של האוכל. נראה לי שעד סוף הסדנה, שרה כבר תהיה לקוחה שלנו. אבל בסדר. שמה, נראה לי עד סוף הסדנה, שרה תהיה לקוחה שלנו. בסדר. היא בדיוק מתאימה, תראו. היא מתאימה, כן. פה אין שמן, אני הולכת לשים את הבשר. בסדר? עכשיו, פה אני רוצה לראות לכם איך זה חתוך. אנחנו הולכים לחנות בשר, וחותכים לנו, אומרים, בשביל הפאליה, והם כבר יודעים, בסדר? בשביל החשמלית, רגע, פטריסיה, זה דבר שהוא חשוב. פה בארץ, אם הקצבים לא מכירים, מה צריך להגיד להם? להוציא את העצם. להוציא את העצם. לא, לא, לא להוריד את העצם. לא להוציא את העצם, לא. לא. מה צריך להגיד להם?
הנה, אני אראה לך אחד מהאלה שהעצם נמצאת בפנים. אתה רואה? כן, אז מה צריך להגיד? להסיר שומן ואת המעטפת? תראה, פה לא מסירים את השומן, ואני מנצלת את זה בשביל לא לשים שמן עכשיו לטיגון. אוקיי. למשל, אתם רואים את הפולקלה הזה? כן, שומני יותר. כן. אני שמה... אבל אנחנו לא הבנו מה צריך להגיד לכתב. לא בחום שאנחנו מתגנים את העוף, לא ב-230. אני על 160, אתם רואים? לא צריך שתהיה טמפרטורה גבוהה. כן, ראינו. אבל פטריסיה, מה להגיד לקצב? איך להכין את העוף? רק את השוק, נו. רק שוק. לא, היה שם גם משולשים, לא? לא. יש שוק, יש חלק מהחזה, יש את החלק ה... בדיוק. אם אתם אוהבים מאוד טעים, מי שאוהב, כך אומרים, יש חלק של הכנב, כן. אז דודה שלי יקרה, מה להגיד לקצב? מה להגיד לקצב, פטרי? מה להגיד לקצב? חצי אוף לקצץ, חצי אוף. בדיוק, מי זה חיים? לא, שמואל, מיד מרדכי. שמואל, אני מקווה שאתם בסדר שם אחרי הלילה שעברתם. מה, שום דבר לא היה, לא זזנו אפילו מהמקום. דן, לבקש מהקצב לחתוך גם את הירך לפרוסות, לחתיכות. אוקיי. תודה, דליה. תקשיבו, האלה עושים אותה פתוחה, לא... אני תמיד קונה עופות שלמים ועושה את זה לבד. זאת אומרת, לא סוגרים את המכסה, פטריסיה? עובדים פתוח. יש לי פה את המורה לפאליו. הולה, פרננדו, בואנו דיאס. אז הוא בודק שלא יהיה יותר מדי בשר בשביל הגודל הזה, הגודל שהוא עושה את הפאליה על האש, הוא ענק, אבל הוא סאקו? לא. בסקי סין אסייטה, בסקנו אסייטה. עכשיו פטריסיה, אני אתרגם לכם, מוכרת לו. אני מסבירה לו? בלי, תומה. הוא רוצה שיצא טוב כי אחר כך הוא הולך לאכול את זה. אוקיי, אני הולכת לדבר בפעם הבאליה. בוולנסיה עברה תקופה מאוד קשה לפני פרנקו. זה היה אזור שפה חיו הרבה אנשים שהתנגדו לשלטון, בעיקר כל הפרברים. שזה אומר מהים התיכון עד הגבול, אחר כך כבר עם הקומיוניטי של, של קוונקה ועוד קומיוניטיז, פה היו אנשים, לא היה להם מה לאכול, היו אוכלים עכברים, היו מבשלים, לא היה אוכל, אנשים... תקופה של צנה אדירה. ממש, היה, ואז הם היו עוצפים בעיקר בימי ראשון, כל מה שנותר מהשבוע, ואורז, כי אורז היה קל וזול להשיג. בסדר? אני רוצה גם להראות איזה סוג אורז אנחנו משתמשים היום. זה אורז עגול. אורז לבן עגול. לבן עגול. זה האורז של הפאליה. אני מספרת, יש... אגב, אני מתנצל שכששלחנו את אחד המסרים, נמחקה השורה של האורז. זה היה מצחיק שהפאיה הגיע אליכם, אבל בלי אורז. אז אורז עגול. שמת שמן? היא שמה מים עכשיו, אני חושב, נכון? זה היה מים או שמן? מים? את שמת שמן או מים? לא, שמן, שמתי שמן. הוא על ידי ו... פטריסי, היית עובדת עליו, היית שמה מים. נכון. אז אחר כך הוא ידע... מה שאני עושה עכשיו, זה פשוט נותנת לזה את הטיבון. מערבבת אותו. בסדר?
תודה. אגב, נושא השינוי הרגלים, זה דברים, זה לא רק אצלך במשפחות. לא, לא, די, די. הרבה משפחות, קשה לתמוך על להוריד מלח, להוריד עוד סוכר, ואין, זה משהו שהוא תהליך, זה לא זבנג וגמר. לא, כן, אתה אומר את זה, הוא עכשיו עולה לא לאכול, הוא עולה, לא ל... לפני הצהריים יש את האוכל של האמצע, שזה מפגש חברתי מאוד ידוע בבלנסיה. זה נקרא אלמורסר. אז כולם מפגשים שם בבר, ואז הוא הולך, ושם הוא בטוח יקבל את הטאפס. מאוד חשוב. אי אפשר בלי טאפס. אז אני עוף מוזר שאוכלת תפוח עץ וכמה אגוזים. אפרופו סלח, שבטוח לזה את גם מתחברת. דלית בפאיה זה פאיה, זה אורז עגול. זה לא, אין לו דוחה, לא קוסם את פאיה. ותגור כדאי מה סיימפו, היא על משמעת שם. אוקיי. איזה תותח, תותח הפרננדו. גרציה פרננדו. הוא לא יכול לא לדבר. הוא לא ירפה, לא ירפה. אז הוא אומר לי, יותר טוב עם שני כלים להפוך. חוץ מזה, אני רוצה להגיד לך, תהי. עכשיו, תקשיבו, אני אספר קצת על המצרכים שצומחים גם באזור שלנו. אני רוצה להראות לכם, אני אתקרב. היא צבעונית. היא צבעונית, נכון? קוראים לה בצ'וקטה, בצ'וקטה. בצ'וקטה. בצ'וקטה, כן. לבצ'וקטה, רוג'ה, רוג'ה היא אדומה. זה הכי נפוץ, אבל הכי יקר, וקשה להשיג. זה כמו פול, אתם רואים? פול, זה, כמו פול. זה נקרא גרופון. גרופון. וזה בא כמובן בתוך ה... תרמיל. פטריסיה, בתוך התרמיל. ומוציאים אותו מהתרמיל. כן. או קונים אותו, אצלנו אפשר לקנות אותו כפור, או יבש כבר בסקיות, להשרות אותו במים. אני השלטתי אותו במים. אתם רואים שהכמויות הן לא גדולות, כי בחשמלית זה מדובר לארבעה אנשים, לא יותר. מה שאני מתנצלת, אצלנו עדיין אין ארטישוק טרי. אם יש טרי, זה ממדינות זרות, וזה לא הסוג. אנחנו אוהבים את של ולנסיה, כי הוא לא, יש לו לב יותר עסיסי. זה לבטות ארטישוק, נכון? זה ארטישוק שאני, אבל כפוא, לכן אני אשים אותו בסוף. אבל לבבות, נכון? החלק של הלב. לבבות, רק הלבבות, בדיוק. ואני רוצה להתייחס, טוב, זה פפריקה מתוקה, ויש אצלך, פעם הייתי מביאה מספרד לארץ, אבל היום אני חושבת שיש, זה נקרא ספרן. ספרן. כן, אצלנו אספרן. זה מה ששמים טיפה, אני רוצה להראות לכם זה זהב, לכן תראה שואל, תראה זה ממש כמה חוטים. תאמין לי שאנחנו מוציאים יותר כסף על חולצות ועל דקטלון ועל כל מיני, וכשאנחנו הולכים לקנות ספרן, אז לא, זה יקר. אתה מזכיר? אני שמעתי פעם מאחותי, מזכירת את רווחה, שבארץ, תוך שבוע או תוך שבועיים, נגמרה הסחורה בבית הקלון. לא שמעתי על אף מדינה שזה קרה. אז... תגידי, עם כל כך הרבה חולצות, נעליים וכל זה צריכים, וכשאנחנו מדברים על אוכל, הולכים לקנות פחיסון. יחד. לא מגיע לנו. מגיע לנו
לאכול את החלק הפנימי יותר מאשר החיצוני. ולא, גם פעילות ספורטיבית כמובן. אוקיי, וזה פשוט את ה... ביות. זה עגבניות. אני זוכרת שבארץ היה רסק עגבניות כזה סמיך. זה לא. זה לא. כן, זה או עגבניות מרוסקות, קוביות של עגבניות. יש ממש קופסאות קוביות עגבניות. יש גם בארץ. היום יש, נכון? אצלנו בארץ יש, פטריסיה, אצלנו בארץ יש טרנד היום, כי פחות אנחנו אוהבים את הקופסאות ממתכת. יופי, זה נראה נהדר. רואים את האור? עכשיו, משהו שלא שמתי ואני הולכת לשים זה מלח. אני משתמשת במלח עם הלאיה. מי שעושה פאליות אצלנו, לך תדע, איך וייס, איזה מלח שמים, וכולם אוכלים ועובדים שזה טעים, אבל בבית אני משתמשת. אז כל פעם שאתם שמים מצרח אחד, שמים מלח. תזכרו שאצלנו בארץ העוף מוכשר והוא מלוח עוד יותר. אז אל תשימו. לא לשים, לא, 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 לא. זהו, כי הוא מלוח. נכון, טוב שמעת. אתם אל תשימו את הבצל. אני אתן לזה לתגן עוד את קצת. את המלח, לא את הבצע. אוקיי. מישהו מבשל את הפאליה היום, עכשיו? כן, נאווה. נאווה, את יכולה לספר לנו קצת מה הולך אצלך? זה על שקט אצלך. ומבשלת איתנו עוד... מי עוד ראיתי? אני מבשלת, אני עושה. דאר, איך הולך עם הפאליה? אני מקווה שהוא עושה. היא עושה את זה בחשמלים? כן, כן. כן, אוקיי. כי זה חשוב לי להראות לך אחר כך הנושא של המים. אני עכשיו כבר צריך הכל. עכשיו צריך את האורז, נכון? לא, האורז זה בסוף. זה על פי הסדר, זה יבוא קודם עכשיו, נשים את הצבעונית. את השיעועית, כן. אחר כך את השיעועית הירוקה הזאת. מפול, כן. ואחר כך... עגבניות. כן. עגבניות בסוף, אחרי עגבניות. אחרי עגבניות זה בא... הזעפרן. והספרן. כן. ופפריקה מתוקה, ובסוף בגלל שהארטישוק הוא כפוף, אם זה היה יבש, הולך יחד עם, עם הירק היבש, צריך להתבשל, בסדר? אוקיי, מה שאני עושה עכשיו, נאווה, אנחנו נשים את כל הבשר בצד, כמו כאילו את מסדרת דקורציה, הבצל הולך לצדדים, אוקיי. האמצע הוא פנוי, ואיפה שפנוי אנחנו נשים את הבצ'וקטה, את השווית, את ה... בסדר? באמצע. וניתן לזה קצת מלח, עכשיו כן, כי אצלך, אם לא שמת לאור, תשיפי עכשיו לירק, ומתקנים אותו. בסדר? הבשר נשאר בצדדים. למה הם עושים את זה ככה? אני רוצה להסביר לכם. אחר כך, אם יהיה לנו זמן, אני אביא לכם את הכלי או אקח אתכם לראות את המקום שעושים את הפאליות, לנו יש פה בחצר. אז שם עושים אותו על אש, על עצים. עצים, זה נקרא אדם. לברסס. על המדורה, נו. עושים את זה לא... כמו מדורה. אבל על גזרי עצים, גזרי עצים. כן, על המדורה. כמו באישון. כן, כן. ואז בגלל שהחום הוא מרוכז גם, זה לא סלט מאסטר, זה כלי מתכת מי יודע מה. אז החום, איפה שהאש, שם יש יותר חום. אז הם מניחים את כל מה שמתגנים באמצע, אחר כך שמים אותו בצדדים. אנחנו מוסיפים נאווה עכשיו את השווית. תפול הזה. תפול הזה, תתגן בדיוק.
פטריסיה, בגלל זה כשהחברה הוציאה לזמן מוגבל את הכלי שהוא 38 סנטימטר שטוח, אז מאוד אהבו אותו, אה? הלקוחות של סלד מאסטר בספרד. אין לו כן, בטח, אותו מקסים. חבל שלא... אבל עדיין אנחנו מחכים את הגודל נראה מתי יצליחו. יהיה מעניין אחר כך לראות את הפאיירה שבאמת כאילו בחוץ. כן, אני אראה לכם כי זה מאוד נחמד. אני אקח אתכם לסיור בתוך מן הבית אל החצר, ואז אתם תוכלו לראות. בכל בית, בית פרטי, בדרך כלל מחזיק מה שנקרא פאיירו, שזה כמו מקום, איפה שעושים את המנגל גם, אפשר גם עושים על האש לפעמים. נבה, מה רציתי לשאול? אני לא... אם אני עושה נכון, אבל בסדר. אני אראה בסוף. מה? אני אגיד לך נבה, כדי לראות אם נכון צריך שהמצלמה כאילו תראה את הכלים עצמם, את האוכל, ואז הנה. אתם רואים? כאן החומרים שלך הם שונים משלי. לא הבנתי כנראה בדיוק, לא משנה, אני אדע פעם הבאה. הכוונה היא, אצלנו בארץ נצטרך שעועית ירוקה ונצטרך פול. אז שעועית הדקה ואחר כך פול. כן. זהו, אני שמתי שועית לבנה גדולה. אוקיי, אוקיי. אז אני אצא לכם משהו, דמוי פאיה, משהו אחר. תקשיבי, קודם כל זה זמן ללמוד, וברור שזה לא מצרך, בדיוק אותו מצרך כי לא קיים שם, אבל כן, בסדר גמור. פטריסיה, שאנחנו אוכלים פאיה פה בארץ, במסעדות, לצורך העניין, הם מביאים את המצרכים משם או שהם עושים תחליפים? היי, מסעד. אנחנו, אצלנו יש מסעדה ישראלית ומשיגים כבר פיתות ישראליות. אוקיי, הפוך. הפיתה פה זה קטסטרופה. כן. אבל לא, הגיעו ישראלים לעיר העתיקה. אתם יודעים... יש פתגם שאומר בספרדית, אבל היו אומרים בכל מקום, אני בארגנטינה, שהייתי קטנה, לבן אדם שכאילו חולם והקיץ, היו אומרים לו, "Estás en la luna de Valencia", כאילו, "אתה בירח של ולנסיה". ולא הבנתי למה, מה קשור, אני בארגנטינה, למה? אנשים בוולנסיה מעופפים, פטריסיה? חשבתי, אבל לא. למה? קודם כל, בכל עיר, בזמנים שאני מדברת על ההיסטוריה של המאה ה-14, המיקרופון פתוח. בנו ערים סמוך לנהר. אז אצלנו בוולנסיה יש נהר, שנקרא טוריה. בינתיים אני הולכת נאבה לשים עכשיו את העגבנייה, בסדר? באמצע. מהקופסה הזאת בשביל החשמלית חצי. אז אצלנו בארץ 400 גרם, בסדר? קופסאות הפלסטיק יותר טובות או הקרטון? פה יש 425 גרם, בוא נגיד 400 חצי, אוקיי. 200, אני חושבת, זה יפה. ואני מוסיפה נבר עכשיו קצת מלח. וניתן לזה קצת את הטיעון. אני רוצה להראות לכם שהאדום של הירק, רואים? הוא הלך. תעלי קצת למעלה? כן, הוא נעלם. הוא איננו, זה רק שאתה קונה אותו, אני עכשיו מבטיחה לחשוב שאולי צובעים אותה, לא? אני אברר. נכון, כי פטריסיה, באמת למה זה ככה? מוזר. לא יודעת, אני הולכת לישון, כבר רשמתי לי שאלה לספרדים, אני אשאל את זה בשיעור. טוב, אל תשכחי אבל שבפאיה עכשיו את עובדת עם מכסה פתוח,
בחום גבוה, זה לא בדיוק השיטה של סלד מאסטר הררי. לא, טוב, זה 170, זה לא, עדיין אנחנו שומרים, זה לא נמצא 160. ככה צריך לעשות את זה, אין מה לעשות, אני מבין. כן, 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 כי ככה זה הפאליה, אני יכולה לעשות אותו עם מכסה סגור. כן, אז היא אחרת. הפאליה היא אחרת. ואז יהיה לנו עסק עם פרננדו, חבל, לא כדאי. כן, הוא, בטח יהיו לו קיטולים. המזל שהוא לא יודע על יפן, הוא יקבל את המרק, בלי בעיות. אוקיי, אז אני אתן לזה ככה. אז אני חוזרת על המשפט הזה, למה אמרו, ולנסיה הייתה עיר סגורה כמו כל עיר מהמאיים, שהיינו שמים... עם חומה, עם צריכים. עם בדיוק. עכשיו, בשעה 12 בלילה היו סוגרים את השערים. ומי שלא הגיע בזמן, נשאר מחוץ לשערים, נשאר בחוללונה דה ולנסיה, נשאר מתחת הירח הוולנסיאני, כן. הוולנסיאני, זה כאילו, הוא היה רדום ולא הגיע בזמן, לא יודעת מה הוא עשה, זה מה שקורה לו. אוקיי, אני הולכת עכשיו להוסיף את הזהב של הספרה, כמו שאמר... בואי. רגע, קודם לא, קודם אני אשים את המים, ואז על המים. זהב. אגב, כל השלבים, לא סתם עשינו היום רק שתי מתכונים, כל השלבים רשומים במתכון, בסדר? שאני אשלח להם. עכשיו, תקשיבי, נבא, המים צריכים להיות אצבע מתחת לסוף, כלומר, לא עד הסוף, כי זה צריך לרתוח. אז לא עד הסוף, בסדר? רגע, מה זה אצבע, אצבע מעל, מתחת לגובה של... שנייה, פטריס, תני רגע לשאול. אצבע מתחת לגובה של הסיר, זה מה שאת אומרת? אצבע מגובה הסיר, כן. מגובה הסיר. אני מראה ש... תכף אני אראה לכם. אבל אני מראה לו עכשיו, ואני הולכת לשים את ה... זה הפן. אגב, למי שבקבוצה כרגע כאן אין את הסיר של סלד מאסטר, מדובר על סוטאז' שהוא שטוח והוא בגובה של כ-4 סנטימטר, אוקיי? אז אנחנו בעצם מטפסים לגובה של 3 סנטימטר ומשאירים סנטימטר, כי זה עלול לרתוח שלא יגלוש לנו. עכשיו המים צריכים לרתוח, בגלל זה האורז שמים אותו בסוף, שהמים רותחים. ב-170 רותחו. אני רוצה להראות לכם, אני אקלב... דלית, בוודאי שאפשר... עושים את הכל עם אורז, האורז תופס את זה. פטריסיה, קצת למעלה. זה פשוט... רגע, אני אקח את המצלמה, אני אעשה הפוך. הכי קח הוא במצלמה למדיד, רק תמקמי אחר כך טוב, כן. או. או, יפה. רואים? כן. יופי. יופי. ככה רואים שלא מגיע מים עד הסוף, בסדר? אוקיי. מה עשיתי? התחלנו עם המדבקות. אבל מבשלים עכשיו זה בלי מכסה. צריך לרתוח בלי המכסה. בלי המכסה, נבא. בלי מכסה. עכשיו אנחנו יכולים לשים את המכסה. זה הזמן. אהה. לא מורידים טמפרטורה, אבל ככה ירתח יותר מהר. רגע, אני שמה גם... עכשיו... לא סיימנו לשים את הכל, שנייה, בוא נראה. פה זה הארטישוקים. אני פשוט... לסדר את אותם, אחר כך בכל אופן... את הלבבות את שמה בין העופות, בין כל ה... כן, כי אחר כך... איפה שיש מבחים פנויים. בדיוק, ואיפה שיש מקום פנוי. כן. זהו, מכסים. ואני משאירה... ואם זה רותח? ואם זה רותח, נבא שואלת? כשזה רותח נוסיף את האורז, ואני אראה לך איך, כי זה לא מפוזר, זה הולך משוגע. משוגע, ויש טכניקה מיוחדת. עכשיו... אגב, פטריסיה, עכשיו שאני רואה את כל התהליך, למרות שגרנו שם ואכלנו פאיה, אבל לא
אפשר להבין למה זה מתאים לבלנסיאנים, יש להם סבלנות, ולאט, הקצב חיים שם הוא לאט, לאט. לאט, לא, וחוץ מזה, למשל, הבלנסיאני שבדרך כלל מכין להם את הפאיות, הפננדו, הוא גם, הוא טוק, אתה יודע מה זה טוק? לא. טוק זה טרסטורנו אובססיבו קומפולסיבו. זה אומר שאם זה לא מסודר על פי הסדר כל דבר, אז הוא מאוד מסודר בתהליך. אז זהו. אז עכשיו, החשמלית, ואנחנו חוזרים אל הברק. זה בסדר, אני יש שאלות עד עכשיו? רגע, שמואל, אצלכם פשוט מדברים ואז זה קוטע את פטריסיה, אז תנסו או נשתיק או תנסו קצת לשמור על שקט. לא, רק לדעת אם יש שאלות. איך אני שמה את האורז? איך היא שמה את האורז? שיבטח, ברגע, האורז עוד לא שמים, זה בסוף. הוא רתח אצלי. אצלה הוא כבר רתח. הוא כבר רתח. הוא רותח ממש? אצל נאבה הוא רותח. אוקיי, נאבה. אז... בוא נקפוץ אליה רגע. הנה, פטריסיה תרואה אותך. אצלך רותח, כבר שמתי את הכל בכל רותח. נאבה, תראי לנו את הסיר, תראי לנו. עם המצלמה, תראי לנו. את הסיר. קחי קצת המצלמה שמאלה, אוקיי. כן, רותח, את צודקת. אז עכשיו את לוקחת את האורז, עכשיו תקשיבי, זה אוריינטטיבי, כוס, את רואה את הכוס, זה חצי כוס. רגע, עכשיו היא רואה. תעשי עוד משהו לפני, תטעמי את הרוטף, את המיץ, אם חסר מלח, כי זה הזמן לתקן לפני האורז. צריך להיות טיפונת מלוח, כי האורז יספוג את זה. אז אני אוסיף עוד קצת מלח. בדיוק. תוסיפי כי צריך שיהיה טעם, אחרת יהיה תפל. נאבה, אני מה זה מעריך אותך שכל סדנה את מבשלת איתנו? לא, זה נקרא הטמעה. באמצעותך אנחנו מטמיעים את המתכונים עד הסוף. כן. בגללה הרגע במשקה. אנחנו מהנים. אוקיי, אז עכשיו את תדמייני את האמצע של הסיר, בסדר? כן. אצלי עוד לא רותח, אני מנסה שיבטחתם לי, לא? לא, זה פטריסיה, תסבירי לה מרחוק, זה בסדר. כן, אז עכשיו את הולכת ואת שופכת באמצע שורה, ככה, וחוזרת, ושישאר האורז. כן, האורז, את הולכת... ישר, והאורז צריך להיות חלק בתוך המים, וחלק יישאר כמו גבעה, כאילו באמצע, יש לנו שביל באמצע, אבל גבוה. יהיה לנו... אני אגיד לכם מה זה דומה, זה כשמכנים סוללה של אדמה בתוך הים, כן. נכון? חלק נכנס לים, וחלק מסלולה למעלה. שובר גלים. כן. כמו הרים מהאלפים שיש את הקרחון רק למעלה, הקרחון צריך להיות בחוץ. נאבה, את חייבת להראות לנו אחר כך איך את עושה את הפסים. זה, אני אראה את זה. אנחנו במתח. אצלי גם מתחיל לרתוח, אני אתן לו לרתוח, כי אחרת זה לא יתבשל מספיק. פטריסיה, זה בסדר, אל תמרי אצלך, זה כאילו... לא. אנחנו לא רוצים עסקים עם פרננדו אחר כך. הנה, עכשיו, אני אראה את השביל. בדיוק, עכשיו, לאט, את מתחילה, כי הכל צריך להתבשל, את הולכת, את מתחילה לשפוך, תני לו ככה קצת איזה 3-4 דקות, ואז תראי שהוא קצת יורד מהגובה שלו, כי מתחיל לספוג את המים, ולשפשל, ואת הולכת עם הכף, לאט לאט את שופכת קצת מהמיץ מהיד צד ימין, ונותנת כשהאורז יתפזר על הכל. אבל למה זה חשוב? כי זה הכמות שהפאיה צריכה, לא יותר.
כי לא צריך להיות עודף אורז, בסדר? פטריסיה זה גאוני, זה פשוט גאוני, גדול. כן. רגע, אז המטרה בסוף היא להגיע למשטח שטוח שהכל אורז, נכון? בסוף. ברור, הכל, ומגיע האורז, אנחנו בעזרת הקו, מערבבים כביכול, בעדינות, שהאורז יהיה על, על הכל. אצלי, בגלל שהפול אצלי הוא יותר קשה, אני צריכה שירתח עדיין את, את הירקות יתבשו בתוכו. Okay. אני עדיין ממשיכה על 160-70, יש יותר מדי מים, צריך שמיים קצת... לצמצם את הירקים קצת, לתת להם להתעדות. אוקיי, בינתיים אני חוזרת על ה... אני הולכת לעשות שני דברים, אני חוזרת ל... לרמן. לרמן, בדיוק, למרק רמן. אז אני הולכת לעשות שני דברים פה. קודם כל, בסיר המעולה הזה של 3 ליטר, אני הולכת לשים מים להרתחה, כי שם אני צריכה, את המים האלה בשביל הנודלס, בסדר? אז אני גם רוצה להגיד טיפה משהו על המים, מאוד, מאוד חשוב לדעת איזה מים אנחנו הולכים להשתמש, בסדר? וזה חשוב שהמים יהיו מים מדופקים, זה מבחינה בריאותית. ויש את הבצל. האורז נשאר בצד, זה שייך למכונה שלי. זה של הרמן, הנה. ועכשיו אנחנו חזרנו לרמן, חזרנו למזרח, חזרנו ליפן, נשארנו את ולנסיה קצת בצד. פעם הבאה אני אבוא עם בגל ולנציאני. נכון. כן. איזה צבעים יש בו? תכלת, צהוב, נכון? אצלנו, כן. לא, סליחה, צהוב אדום יש. צהוב אדום, כמו בספרד, אבל יש לו גם את הסמל של ולנסיה. אני שמה קצת מלח במים שאני הולכת להטיח, בסדר? לא, אני אעשה אותו. אוקיי, זה לנודלס. בינתיים אני הולכת עכשיו לטגן את הטופו, בסדר? זוכרים את הטופו שישנו? וגם פה יש סוג אחר של פטריה שנקראת רבויון. רבויון זה פטריה שאוספים אצלנו ושזה ניתן לאכול אנשים שיודעים. אם היינו צריכים להתאים את המתכון לישראל, איזה פטריה יכולה להחמיק אותה? כל פטריה שהיא, כל פטריה. אפשר טופים אחרים, אפשר לשים פטריות, אפשר לא לשים פטריות. אפשר לשים רק את המיסו, במקום לשים רוטב סויה בתוך המרק, את המיסו, ואפשר את הסומסום הקלוי, ואפשר את הירק שאוהבים. פטריסיה, שואלים, יש אנשים שמבשלים קצת אחרינו, ושואלים למים שמוסיפים לפאיה, האם הם צריכים להיות רותחים או קרים? קרים. קרים, אוקיי. לאה, נשמח לראות את הבישולים אצלך גם, לאה ציפורן, בסדר? מצוין. עכשיו זה מבשל, אצלי תמיד אני מוכנה, נבה, את מקדימה אותנו, כן? סליחה? אני אומר, נבה מקדימה אותנו. לא צריך, לא צריך מים, נכון? לא, עוד מים. לא, לא, לא. בסדר. היא יבשה יותר. לא, היא לא עם מרק. נבה, שזה מתחיל לספוג לך, את מתחילה לפזר את זה, כן? כאילו, כשזה מתחיל לגדול. לרדת בגובה? כן. כן. את יכולה להראות לנו תמונה של זה? נלך אלייך עוד פעם? אוקיי, אז
תראי, פטריסיה. כן, כן, זה הצבע, מאוד יפה. כן, כל הכבוד. אוקיי, אז אני הולכת להשתמש היום במחבת של סלאב מאסטר, לתגן עכשיו, אני אחמם אותו, זה לתגן, אני מתנצלת, לא יכולה מולכם, כי יש, ואני משתמשת בשמן זית וטיגון, או כזה לפיזור, כי אני שמה פחות שמן שאני מפזרת אותו, או שמן זך שאני קונה ישר מהאיגוד של ה... של ה... לא יודעת איך זה נקרא, איגוד של ה... איגוד של ענף שמן הזית. כן, זה לא רק שמן, זה כמו קיבוצים שהם... יש להם איגודים, זה לא קיבוץ כמובן, אבל זה עובדי אדמה שמביאים את, ה, את הכל למקום אחד, את המצרכים, ש, את, ה, את, את הפרי העמלה שלהם, ועם זה הם מוכרים. חלק זה לשימוש אישי לאנשים שמשתייכים, וחלק מוכרים לטובת הכלכלה שלהם. אז זה שמן, יש שמן אפילו עוד יותר ירוק, אבל זה שמן זך, זית, שמן זך. ופה יש לנו כבר את את הטופו שהשווה מעל חצי שעה, וחצי שעה זה היה מספיק, אבל זה מעל. אני ברשותכם הולכת לתגן טיפונת, כי אנחנו לא הולכים לאכול בשעה 11 אצלנו, עוד לא, אנחנו אוכלים בשתיים, אז אני לא הולכת לתגן את הכל, כדי להוסיף על המהלך אחר כך, אבל אני כן אעשה בשביל שתראו איך המנה מונחת. בסדר? אני אחכה שהמחבת תהיה חם ונתגן. פטריסיה, כמה שנים לך יש את הכלים של סלאד מאסטר בבית? 15. אז מי שראה את המחבת של פטריסיה, זה הדגם הקודם-קודם שהיה, כן. אז ליום אצלכם זה אחר. כן? אי אפשר להוציא, כן? כן, זה היה של פעם. כך אני יודע שאת לקוחת עתיקה. זה הראשון. אני אגיד לכם למה, כי אני, בהתחלה היו לי שני מחבתות כאלה, כן. ורציתי, חידשתי למשרד, לבית, אבל... שאני מבשלת אצל אחרים, אני משאילה כלים אצל כל אחד, וגם כמובן הילדים אצל... אגב, למה באמת את מבשלת אצל פרננדו היום? כי מה קורה אצלך בבית כרגע? זה עוד דבר. מרים לך להנחתה. פלולי פסטי. יש לי... אני נרשמתי לפני שנתיים לפייג' של Airbnb, יש לי בית... פרטי גדול, כן. אז החל מסוף מאי עד סוף החודש הזה, הבית שלי סחור, כל פעם יש משפחה נכנסת, יוצאת, עכשיו האחרונים הם מפינלנד, חמישה איש באו בקרוון, והם אצלי עד שבת הבא, עד ה-31. זאת אומרת שיש פה גם זוגות ישראלים שהם בא להם לבוא לבית שלך, יכולים להזכיר אותו? ברור, בית עם מזוזות. כן. אני רק מניח את זה פה, יש בריכה, יש פאיה, יש הכל. כן, כן, כן. ואם תרצו, יש סיור מודרך, אז אין למה לא לבוא. אני רוצה להגיד לכם שאצלי השנה היו המון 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 אנשים מבלנסיה עצמה, שרצו לצאת מהעיר קצת יותר לפרברים. אני מדברת על הפרברים כאשר ב-7 שעה 20 דקות אתם בעיר, אבל לא צריכים לשבור את הראש איפה לחנות האוטו, וזה מצוין. אז יש 200 מטר מאיתנו, יש מרכז מסחרי ענק, עם... כדי שתבינו, יש קרפור אחד שזה סופרמרקט עם 48 קופות. לא כולם פועלות לבת אחת, אבל הוא ענק.
יש בו הכל, הכל. אז, ויש עוד כמה, יש שני סופרמרקטים שהם ממוצא גרמני, לידל ואלדי, ויש סופר פאמילי, הכל, מה אין? הכל יש. אפילו לא תאמינו מה קרה לי, אני באה, נכנסת, שכחתי את המסכה, ואי אפשר להיכנס ממסכה. אז יש דוכן שמוכרים מסכות, אני באה לקנות את המסכה, מסבירים לי שהיא מיוחדת וזה, אני שומעת המפתח של הבחור, אני מדברת אליו ישר בעברית, אבל אתה ישראלי. אז הוא אומר, כן, הוא מאיזה קיבוץ קרוב לקריית שמונה. מקסים, קוראים לו צוק, מיד לקחתי את הטלפון שלו, אנחנו בקשר, אמרתי, תבוא, תכיר את הילדים שלי, היו בן 31, משהו כזה, או 33, אז הוא אומר לי ישר, אין לך בת? אמרתי לו, בת אין לי, עשיתי רק בנים. זה חמוד, חבל הזמן. אז זהו, אני רוצה להגיד לכם שפה זה מתבשל, באליה, בסדר? אני רוצה למזלן, אני רוצה לבדוק שזה רך, כן? שהירק הוא רך, ושגם זה, הפול, נבדוק את הפול, בואו נלך אותו פה. זאת אומרת, פטריסיה, לפני שאת בעצם שמה את האורז, את רוצה לבדוק את המרכיבים לפנים לפני זה. כן, בדיוק. כן, מלח, פול, ארטישוק, הכל רך, הכל מוכן, ורק אז האורז. הארטישוק בטוח יהיה בסדר, אז עכשיו, שניונת, אני ברשותכם מסיימת את הפאליה, ככה ש... כי זה באמת רך, אני אעשה את השביל, כמו בשביל באמצע, שביל בצד. אגב, פטריסיה, עושים שביל אחד רק לכל האורך, או שעושים כמה שביל? כן, כן, אחד, אחד. אז נאווה, עשית מצוין, כל הכבוד. אני לא הבנתי ככה, חשבתי כמה שבילים. לא, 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 שביל אחד. דמיינתי מהאמצע, יורדים זה, כמו קרניים של שמש, חשבתי. אבל הנה. הנה, אני אביא את המצלמה לפה, ברשותכם. כי זה חשוב. פטריסיה, יוני הבן שלך עבר קורס בזה, נכון? של לעשות פאיה. כן, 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 הוא מי שעושה את הפאיות בבית. עכשיו אני אוסיף עוד קצת שיהיה בחוץ. הפאיה לא צריכה להיות גבוהה, צריכה להיות נמוכה. אתם רואים? אז עכשיו מה שאני עושה עם הקו, נותנת לה כמה דקות, ועם הקף אני הולכת ושמה מהמיץ. שמה מים על האורז. על האורז. אני רוצה שתראו שפה האורז בעצם צריך לספוג את כל הרוטב. בסדר? הנה אני אשים שיהיה עוד קצת בחוץ, וזה מספיק. בפאיה הגדולה, אני באותה הזדמנות אקח אתכם. אולי תראי להם את נראית פאיה בספרדנציה. אז אתם באים איתי לטיול. נראה לי אבל אחרי שהם יראו את המתכת שם, אלה שכבר מודעים. כן, כן, אז לא רוצים לדעת אפילו מהמתכת. זה פה חצר. זה אחר כך הזיכרון, לא כזה טוב. שמש אצלנו גם. רק תשימי את המכשיר לרוחב, לא לאורך. הנה, נקפוץ גם לבריכה. כן. כל הבתים בספרד עם בריכה. זה בדרך כלל ככה. כן. אני מביאה אתכם למקום שנקרא, שתדעו, זה בית של ספרדים, אז זה פאיה, זה מקום שמאוד מפורסם, שהחזיקו פאיות. אז יש ככה, כמו מנגל, אתם רואים? ופה יש את הפאיה, שבדרך כלל פה עושים את הפאיות, אתם רואים? זה הגודל, זה בדרך כלל עושים את הגודל הזה. כמה זה קוטר? בערך של מה? מטר? הוא ענק. מטר. פה 20, איזה 80 סנטימטר, עושים יותר, יש יותר גדולים. לא, אני אומר, מטר קוטר. אבל הפאיה, המים מגיעים עד הנה, ובסוף נשאר חצי.
בסדר? כדי שתדעו. אז כדי שתראו איך אנשים... אם נעשה פה את המבחן של הזיהום של הכלים, חבל לנו... תראו את האורז, האורז איך הם מחזיקים אותו. ענק, ענק. פה מחזיקים הרבה אורז, והם מחזיקים מקום. תראו, אפילו יש פה דברים של ישראל. If I forget who... רואים? If I forget you Jerusalem. or Jerusalem, or Jerusalem. רגע, פטריסיה, זה דברים שהיו לפני שאת הכרת את פרננדו? את מה, את ירושלם? כן, לא. לא. אני אומר, היה לו את זה קודם, זה בהשפעתך או לפני זה היה לו? לא, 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 זה בזכותי. זהו, תיארתי לעצמי, כל הכבוד. כן, כן, בטוח. אין לי שגרירה של... או, כל אחד צריך לה... אני... ריקי אומרת שהיא באה לבחינה. אין, כן, כן, הוא עובד פה בגינה. אוקיי, אז אנחנו חוזרים למקום. רגע, אני צריכה לשים אותו הפוך. אז ככה רואים? כן, אה? כן. לא הייתה כוונה להראות את הבית, הייתה כוונה שתראו איפה זה. אבל תראי איזה כבוד נותנים למאכל הזה, שבונים לזה חדר, עושים לזה מקום מיוחד, ככה ולנסיאנים מתייחסים למאכל הלאומי שלהם. בדיוק, ריקי אומר, כמו לבנות חדר לחומוס או לפלאפל. כן, השבוע הייתי במסעדה שקוראים לה לבנון, בצהריים, עם הבן שלי דמיין ורוסנה, לפני שלקחנו את הילדים מהגן, מהגן, לבית ספר, אז היה נורא כיף. האמת שבוולנסיה הגעגועים כמובן הם לחומוס, בוודאי. והחומוס זה לא כמו בארץ. ולקפה השחור של אלית. הקפה השחור אני בדיכאון, חבר'ה, אין לי, תראו מה קניתי. נאלצתי לקנות קפה מרומניה. אבל זה, לא מצאתי את אליטה שבומניה, אבל זה בסדר. לא יודע מה כתוב. זה מה שמצאתי. אבל אין שחור. טוב, הפאיה, זה כבר פיזרתי את האורז, ועכשיו זה מתבשל. אני רוצה להראות לכם שוב, ככה שלא תגידו שלא אמרתי את הכל. בסדר? האורז הזה מתבשל תוך... רבע שעה, 12 דקות, משהו כזה, זה אומר שבעוד אני אחבא את האש עוד מעט. אבל לא צריכים לחסות, פטריסיה? הפאיג'ה האמיתית לא מחסים, אתם ראיתם שאין כיסוי. זה נועד ללא כיסוי, לצמצם את הגובה שלה. כן, כדי שהמים יתעדו. ובגלל שיש לי עסק עם ספרדי, אז אני לא אחסה. אבל אפשר לחסות ולשים מפונקציה של אורז, ואז שוכחים, הרבה יותר קל. בסדר גמור. מה שכן, איפה אפשר ליפול פה עם פרננדו? אם תביא לו אורז שהוא מלא מים. זה חבל הזמן. אוקיי, חבר'ה, בינתיים זה כמובן מתחמם, אז אני הולכת עכשיו להתיז שמן ולתגן. שמעתי אותו, סליחה, כי הייתי הרבה זמן עסוקה עם הטיוס. שכחנו אותו קצת, כן. זה מה שלא צריך לקרות, אבל טוב. אני אעשה... פטריסיה, אני רק רוצה לנצל את זה, שלקוחות שלנו רואים את זה, ולדבר קצת על ההיסטוריה. המחבת הזו שאתם רואים, שהידיות לא מתפרקות, זאת בעצם המתכת שהייתה לפני הקטע של הטיטניום הכירורגי. נכון. זה מה שנקרא 304, אוקיי? או סליחה, 316 או... 316L, בלי הטיטניום. או 18, זה או יכול להיות זה, קיש. לא, זה... 18 היא עומדת בחום. זה 316L. ואז ב-2008 התחיל ה-TI, שזה בעצם הכלים שאצלכם נמצאים. עם הטיטניום. נכון. יופי. אז את הפאיה אני לא אוכל לראות לכם בצלחת, גם אני צריכה להגיד לכם סוד. פאיה, מי שרוצה
עושה את הפאליה, אוכלים מסביב לפאליה כל אחד עם כך. מה, עושים דאבל דיפ עם הקורונה, זה לא כזה טוב. לא אוכלים, לא אוכלים בצלחת. תקשיבי, פטריסיה, היה כל כך מרתק היום שאנחנו נמרחנו בזמן והתארחנו שעה מעבר לרגיל. מרוב הגעגועים לך. אני, אוי, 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 סליחה. פתאום הייתה רוח אז אני רק הולכת לשים את המלאק ואנחנו מסיימים. שאתם תמרו את מילה. בסדר? מעולה. אל תשכחי אחר כך לשלוח לי צילומים. בסדר? כאילו... גם בארץ, פטריסיה, גם בארץ יש כאלה נודל שמגיעים לך, נכון? חבילות. זה מה שאני הבאתי איתנו. שבא? אז אם יש לכם נודלס כאלה, אז פשוט על המרק המוכן, נכון? מוסיפים אותם. כן. זה נודל הלבן, אבל אפשר, הנודלס שמשתמשים בדרך כלל בראמן זה זה. זה... אבל יש בו ביצה, וזה טבעוני, אז לא שמתי. וזה מודל צהוב. זה יטריות מביצים, כן. יש גם החדש עכשיו עם הלבן, לבן. עם אורז. כן, עם אורז. כן, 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 אני שמתי, זהו. זה מה ששמתי, זה אורז, ויש גם, כמו שאתה אומר. נכון. מבוגר. ושמים קצת... סום סום. ויש בעצם, יש לנו את כל המרכבים, יש לנו שם את ה... אנחנו נבוא אצלך לאכול, פטריסיה, נבוא אצלך לאכול. זהו, מחרת כמה כרטיסים. בבקשה, את שמואל, אתם מוזמנים. תודה, תודה, בכיף. אותי לא מפחידים, אה? לא מפחידים. להפך. תהי בארץ, תבואי אלינו גם כן, אנחנו נשמח מאוד. אני מאוד רוצה לבוא לארץ, אני בדרך כלל פעמיים בשנה אני שמה, וכרגע, הנה, האטריות מוכנות. אבל כרגע אני לא מצליחה, לא יכולה. לא מאפשר. האטריות הן גם חלק מהטופינג למעלה? כן, כי המלאק הוא מלאק אטריות בעצם. בגלל זה, אני אראה לכם איך הוא נראה ככה, ואוציא לצלם תמונה אחר כך. אוקיי. וזה, אני אשחרר אתכם. מה שהכי טוב, ששמתי את הטלפון על שקט, על לא על שקט. אז לא היו טלפונים, אבל תפסיקה. הנה, וזה הפאליה. נהדר. את הפאליה, האורז. אני רואה שהוא הולך להיות מוכן. אתם רואים שהמים נעלמו? אין מים. כן. טוב, בסדר? בפעם הבאה אני אלמד אתכם עוד מתכון שנקרא ארוס אל אורנו. אוי, נהדר.
ספרדי גם. יש למה לחכות. הקטע הוא שאנחנו לא בנובמבר, נכון? זה כבר בדצמבר עוד פעם. בדצמבר, נובמבר יש לי בדיוק התאריכים, לא הסתדרו לנו. לוח זמנים, התמלא לנו הכל גם ככה, יהיה מעניין. אני אעשה כמו עכשיו, כמו שעושות בספרד, אלה שמסיימים תוכניות. נשיקות ושולחים נשיקות. טוב, בוא נגיד תודה רבה לפטריסיה. תודה לכם. תודה לכם, אני באמת מחפשת את הבור. תודה, תודה, תודה רבה, ושבת שלום. שבת שלום. שבת שלום לכולם. ביי, פטריסיה. ביי. דן, גם לך תודה. בכיף, חברים, בכיף. הנה, יאלי בא לראות את פטרי. פטריסיה, תמר בטיול לפני גיוס. רגע, נספר לכם רק יום רביעי, אנחנו בסדנה עם ברכה טבעונית. סדנה מאוד מאוד מעניינת, וביום שישי יש לנו הפתעה שאנחנו לא נגלה לכם מה היא, אבל מחכה לנו סגירת אוקטובר יפה בשבוע הבא, תדעו לכם. ביי, תודה רבה, שבת שלום לכולם. שבת שלום. ביי, ביי. איך יוצאים, איך יוצאים. פטרי, תודה רבה. ביי. ביי.